ינון! חבורת עכברים פאקרים יוצאים מהמחילה, עושים אבו עליות אמבולים, וואלה מילה לא תהיה מחילה. על מי אתה חושב שאתה בא פה צועק פלסטין מחילה? צפה, יבני המלאק! הופ, חבלה! שמאל ימין שמאל איך כל המדינה במדים מגליל עד אלעד, לוחמים לוחמות טוב לבן ובדף קרקל ברדלס, הבאנו את כל הצבא עליכם ונשבע לא תהיה מחילה. צפה, יבני המלאק! כל היחידות מוכנות, כל אני נחלאוי שיריון, איפה גבעתי? חיל הים, חיל האוויר, תותחנים, צנחנים, כל היחידות בצהל במוד לחר גודר בו על הראש חד, כל אני נחלאוי שיריון, איפה גבעתי? לכל הלוחמות באוויר על הזי סוף וכפיר, כל היחידות בצהל באים לחר גודר בו על הראש להם. אני את התחת כי זה חיל האוויר, מרגישים תרדת את התל אביב, כל הבנות דפקות לחיילים עובדים, וגם הוא בחדשות פתאום נראה לי חתיך, מצחקים על החינם פלסטין, אבל משום מה זה נשמע לי כמו מבצע לחגים, חצי דקה וכל המדינה במדים, במילואים, בסדיר, בשביל אמא ואבא, כל החבר'ה שלי בחזית, אחת לסבתא וסבא, חושבים שמות על הפגזים, הילד בעוטף עזה, גליל עליון ומרכז גם, כולם מוכנים לקטר, רפה קרפה, כל היחידות מוכנות, כל אני, נחלאוי חיל האוויר, תותחנים, צנחנים, כל היחידות בצהל במוד לחר גודר בו